לראותה מלחמה ושבו מצרימה. ויהי בשלח פרעו, המדרש אומר, כולם צבחו ויהי, ויהי בשלח פרעו. פרעו אמר ויהי, הכנענים אמרו ויהי, משה אמר ויהי, כולם אמרו ויהי. וכל אחד המדרש מסביר למה אמר ויהי. הכתב סופר אומר, ויהי בשלח פרעו את העם, לא כתוב ויהי בשלח פרעו את בני ישראל. ולא כתוב שהשם שלח אותם. הרי כתוב שעם ישראל, בבני ישראל יוצאים ביד רמה, ויהי בעצם היום הזה יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים. הקדוש ברוך הוא הוציא אותם ממצרים. אז ויהי בשלח פרעו את העם, למה אנחנו צריכים את הטובות של פרעו הזה בשביל שיוציא אותנו ממצרים? אז אומר הכתב סופר, תדע לך שכל הבלגן פה, זה היה רק בגלל הערב רב. העם אלו הערב רב. את בני ישראל הקדוש ברוך הוא הוציא. ובגלל הערב רב לא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, כי אמר אלוהים, פן ינחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה. הם עדיין טריים. האמונה שלהם לא אמונה חזקה. הוא יראה קצת איזה משהו מבולגן, הוא כבר ייסוג אחורנית. אז זה מסוכן לשלוח אותם. מסוכן לשלוח אותם דרך פלישתים, הם יראו מלחמה. אבל עם ישראל, תראה, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. בני ישראל הם עלו חמושים, הם הלכו באש ובמים. מה שתהיה מלחמה, הם ילחמו איתם. אבל העם, הם עלולים להתרופף. האמונה שלהם חלשה. והם באמת, אומר הכתב סופר, הם לא יצאו בגלל שהקדוש ברוך הוא שלח את עם ישראל. הם, כשפרעו שלח את עם ישראל, אמר להם, קומו צאו, אז גם אמרו, יאללה, בואו נלך להתגייר, משתלם להיות איתם, האלוקים שלהם עושה להם הרבה ניסים, ראינו פה הרבה מכות, היה פה הרבה אקשן, אז בואו נלך איתם. אז ויהי בשלח פרעו את העם, זה הערב רב. ואחר כך, עם ישראל וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. התגיירו, כנראה התגיירו. אם לא, אז למה התורה אמרה שמה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, כל בן נחר לא יאכל בו. כשהקדוש ברוך הוא מצווה אותו על קורבן פסח. זאת חוקת הפסח, כל בן נחר לא יאכל בו. כל עבד איש מקנת כסף ומלטה אותו, אז יאכל בו. תושב ושכיר לא יאכל בו. תושב ושכיר אומר רש"י, שכיר זה הגוי. אבל הוא בן כך ערל, אומר רש"י, כגון ערבי מהול, וגבעוני מהול. אז הוא נקרא שכיר. הוא גוי, הוא לא יהודי. אבל העבד לא יעני מהול, חייל מזור קישה. כן. אז זה הכתב סופר אומר. כל הפחד שלנו זה הערב רב. ממי הפחד? ממי שהאמונה שלו חלשה. מי שהאמונה שלו חזקה, אין פחד. אבל לוי יצחק ברדיצ'וב אומר, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם ויאמרו לאמור. זאת אומרת, אז ישיר משה, מתי עם ישראל, מתי הם אמרו אז את השירה? אז בפשטות, זה ודאי, זה דרש מה שהוא אומר, אבל בפשטות, כשהם ראו את קריאת הים, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת. ולא אומר אז ישיר משה, זה כשעם ישראל, כשהם עמדו שם ליד הים, והם רואים שהים מקדימה, והמצרים מאחורה, ומימין ומשמאל, סגר עליהם המדבר, והם לא יודעים מה לעשות. הוא אומר, ואז כשיהודי נמצא בשיא הלחץ שלו, ואז השירה פורצת ואומרת, אז ישיר משה ובני ישראל, השיר על השם כי גאו גאה. הוא אומר, זה מביא לאדם, זה ממשיך לעצמות הישועות. כשקל לבן אדם, כשמקבל לעצמו הרבה דברים טובים, והוא רואה שהנה הים נקרע, ושיורד מן, והכל והכל והכל, זה לא קל להגיד, זה לא קשה להגיד תודה להשם, ודאי שצריך להגיד. אם כי שגם בזה התורה אמרה, בפרשת עקב, ואכלת וסבעת, ובתים טובים תבנה, וישבת, ורם לבביך, ושכחת את השם אלוקיך. אז זה לא פשוט שבן אדם הוא אכל וסבע ודשן, הוא פנה אל אלוהים אחרים. הוא כבר שוכח את מי שנתן לו את הטובות. אז זה נכון, שגם כשבן אדם נמצא בטובה, צריך מאוד להיזהר, לא לשכוח את מי שנותן לו, וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא נותן לך כוח לעשות חיים. אבל העבודה לא פחות מזה, זה שכשקשה לבן אדם והוא יאמר שירה. שכשקשה לבן אדם, ועם כל זה הוא יגיד תודה להשם על מה שקשה לו, כי ככה הקדוש ברוך הוא מבין, זה המציאות, זה מה שהשם בחר לו עכשיו. אז הוא כאילו זורק את עצמו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני מבין שכולם בחוכמה עשית, ואתה בחרת את הדרך, אתה בחרת שזה המסלול בשבילי עכשיו,
אז זה מה שטוב. זה האמונה, ואנחנו כיהודים מאמינים, בני מאמינים, אז לנו יותר קל, כמו שהכתב סופר אומר. הפחד היה מהערב רב. אלה, עירו מלחמה, נה, שבו אחורה. יהודי באש ובמים. האדמור מבלוז'וב סיפר שהוא היה עוד מוצל מאש, שרד את השואה. אז הוא אמר שיום אחד, כשהוא היה שם במחנות ההשמדה, אז נקשה אליו איזו אישה אחת, הרי שאיזה אסיר מהמחנה ידבר אחד עם השני, אז זה כבר מספיק, זה העילה מספיקה בשביל שהוא יקבל כדור בראש. אז זה כשלעצמו מסוכן מאוד. אבל הוא אומר, אף על פי כן, שאישה נקשה אליו ואומרת לו, רבי, אולי יש ברשותך סכין? אז הוא אומר שהוא פחד מאוד. אז הוא אומר לה, הבנתי מה היא רוצה, אמרתי לה, האם כל זה שקשה, אסור לאדם לשלוח יד בנפשו. זה כמה שקשה, אבל צריך להאמין, זה מה שהשם רצה, שאנחנו נהיה פה במחנות ההשמדה, במחנות העבודה, ולא אוכלים ולא שותים, ורק... אבל אף על פי כן. והיא הייתה ככה ברבי, סכין! ככה הוא אומר. והוא שוב פעם, הוא מפחד שזה היה לראות אותו, וכבר ייגש אליהם, ושניהם ילכו, וילכו שניהם יחדיו. רק שנייה. אז הם פחדו מאוד, והוא מנסה שוב פעם להגיד לה, תשמעי, אסור לאדם לשלוח יד בנפשו. והיא שוב פעם, ככה בעקשנות, רבי, סכין! ואז הוא אומר שקלט אותם איזה חייל. החייל ניגש ואמר להם, מה אתם, מה זה, מה אתם מדברים פה? אז היא, בלי להתבלבל, אמרת לו, אני צריכה סכין. אז הוא אמר לה, ככה הסתכל, אמר לה, צריכה סכין? אני אביא לך סכין. אומר שהלך וחזר אחרי כמה דקות, הביא לה סכין, לא גדולה, אבל סכין, חדה, והיא הלכה, לקחה את הסכין והלכה, והגרמני בעקבותיה, וגם הרבי, האדמור, נקשה לקצה במחנה, היה שם חבילת סמרטוטים, הוציאה אותם, פתחה אותם, ומשם היה תינוק, תינוק בן 8 ימים. אז אומר, ירים העיניים, מיד נקשה, כמו שמואל ומחיון, ככה עושה, פתחה, עשתה לו ברית מילה במקום, ואז ירים את התינוק, אמרה, ריבונו של העולם, לפני 8 ימים נתת לי תינוק, אני רציתי להחזיר לך אותו כיהודי ולא כגוי. הושיט את הסכין לגרמני, אמרה לו, הנה, אני עשיתי את מה שאני צריכה. הוא אומר שהגרמני היה עמום, נעלם, כמו שבא, לא... אבל היא באש ובמים. ואז הוא אומר, תראה מה זה, ריבונו של העולם. אמנם זה נכון שכל מצווה שעם ישראל קיבלו אותה בשמחה, אז אנחנו עדיין ממשיכים לעשות אותה. אבל זה החוכמה של יהודי שתראה שבאש ובמים, איפה שהוא נמצא, גם בתוככי, שם במחנות, איפה שקשה לו, שם הוא דבוק באמונה, שם הוא מתעלה. וזה החוכמה, זה האמונה שכל אדם ואדם צריך ושואף. כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר, הנני ממתיר לכם לחם מן השמיים, למען אנסינו, הילך בתורתי אם לא. מה הניסיון שיש בזה שהקדוש ברוך הוא ממתיר להם? ויאמר השם אל משה, הנני ממתיר לכם לחם מן השמיים, ויצא העם ולקטו דבר יום ביומו, למען אנסינו, הילך בתורתי אם לא. מה הניסיון שיש? אז הרמב"ן אומר, למען אנסינו. למען אנסינו, אומר הרמב"ן, ניסיון שלא ישאירו למחר. הקדוש ברוך הוא אומר להם, אל תשאירו למחר. אבל החתם סופר אומר, דבר נפלא. החתם סופר אומר, אתה יודע מה הניסיון שהקדוש ברוך הוא ימתיר להם במן? הקדוש ברוך הוא אומר להם, אני ממתיר לכם מן. היה יורד להם מן. שימו לב, מתי היה יורד להם מן? כשעם ישראל עשו את העגל, ירד להם מן. כשעם ישראל הכעיסו, דיברו בעם במשה, כל התקופה הזאת, כל ה-40 שנה, הקדוש ברוך הוא היה ממתיר להם מן. לא היה מצב כזה, אתה פגעת בי? אני עושה לך פרצוף. זהו, מעכשיו, שבועיים אין מן. מה תאכל? לא יודע, חפש חצץ, תאכל קש, לא יודע, תאכל ממה שנשאר לך בכלים, תשחט חמורים, לא יודע מה שאתה עשה. וככה הקדוש ברוך הוא יכול לעשות. רגע, אתם דיברתם עליי, נכון? אתם פגעתם בכבודו של משה, ויקנו למשה במחנה, קורח, בזמן המרגלים. כל התקופה הזאת,
לא כתוב שהפסיק לרדת להם מן, דיברו, אנחנו רעבים, אין להם אוכל, אז הכתוב ברוך הוא שלח להם סלב, והם תיר להם. כל התקופה הזאת ירד מן, יורד מן, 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 מן יורד בלי הפסקה. כל יום, כל בן אדם אומר לגולגולת לפי מה שהוא צריך, וזה הניסיון הגדול, אומר החתם סופר, פלא פלאות, אני היום ראיתי את זה לראשונה. תראה שבן אדם, איפה שהוא נמצא, הוא יכול לעשות שטויות, הוא ידבר על משה רבנו, הוא יעשה עגל, והוא יקבל מן, הוא יגיד, רבנו של עולם, אתה מבסוט ממני, נכון? והראיה שאם לא היית מבסוט ממני, אז לא היית נותן מן, היית סגר את השיבר. למה השיבר עדיין נשאר פתוח? סימן שאני עושה טוב. הוא אומר, זה הלמען הנסנו, הילך בתורתי אם לא. אני נותן לך, כך, מן תיקח, שלא תגיד שאני לא נותן לך אוכל. אבל תדע לך שאת החשבון נפש שלך אתה צריך לעשות עם עצמך. אל תגיד, עשיתי פה קומבינה על מישהו, עשקתי אותו ב-10,000 שקל, או לא יודע בכמה, וזה הלך. איך הקדוש ברוך הוא הצליח בידי? איך, כמו שהגמרא אומרת, הגנב, לפני שהוא נכנס ככה, לפני שהוא פורץ את החלון, ריבונו של עולם תעזור לי, שאף אחד לא ישמע, ואחרי זה הוא מצליח, הוא אומר, תודה ריבונו של עולם, עזרת לי. אתה עוד אומר לקדוש ברוך הוא תודה. איך? אתה, זה ודאי הרי, אתה עזרת לי, אם לא היית עוזר לי, אז לא היית מצליח, לא הייתי מצליח. הוא אומר, זה הלמען הנסנו, הילך בתורתי, לא בן אדם מקבל, מקבל פרנסה, והוא מקבל, אבל את החשבון נפש, הקדוש ברוך הוא משאיר לבן אדם, אתה תעשה את החשבון נפש, אם זה טוב או לא. הלכתי פעם עם אחי, עוד לפני קרוב ל-30 שנה, לבני ברק, בימים ההם עוד לא עשו את הגשר של קוקה קולה, הכניסה של... לא. הייתה הפנייה שמאלה, הפנייה שמאלה הייתה מהכביש הראשי. התחילו לעשות את הגשר החדש, ונהגים היו נכנסים ממש, בהתחלה שעשו את הגשר החדש, נהגים היו נכנסים מגיאה לתוך בני ברק, אלה שהיו באים מכביש 4 לכיוון צפון, ורוצים לעשות פרסה. אין להם עכשיו פרסה. אז הוא צריך לעלות על הגשר, להיכנס לתוך בני ברק ולחזור בחזרה לצאת לכיוון דרומה. אז בבני ברק, העיר שלא רוצים שחילולי שבת, אז הגשר הזה הביא חילולי שבת, אז אני זוכר, הייתה תקופה, הרב זילברשטיין, הרב של רמת אלחנן, הביא את כל הבית הכנסת שלו, תפילת ליל שבת, של כניסת שבת, הייתה על הגשר של קוקה קולה. כמה מאות מתפללים באים להתפלל שם בגשר. אבל אני זוכר שעברתי שם פעם, אחרי הסעודה של ליל שבת, עברתי שם עם אחי. עצר לידינו נהג מונית. ואנחנו לא צעקנו, לא שבס ולא כלום, שום דבר. אנחנו הולכים בצד, והוא עוצר לידינו, אומר לנו, האלוקים מבסוט שאני נוסע בשבת. הסתכלנו עליו ככה, מה, איך, יש לך, אתה נביא, יש לך איזה חיזיון? אז הוא אומר, ודאי, תראו, אני ממשיך להיות בריא, אפילו שאני נוסע בשבת. סימן שזה בסדר מה שאני נוסע בשבת. איזה טיפש וטיפש. קדוש ברוך הוא נותן לך מעריך אפיים, נותן לך בריאות. אפילו שאתה מכעיס אותו, הוא ממשיך לתת לך בריאות. ואיזה שטויות, אתה עושה את החשבונות האלו, לא, הוא מבסוט ממני, והראיה שהוא לא לוקח לי את הנשמה, איך הוא, אני זוכר, הוא עשה לנו תנועה כזאת, אם הוא לא מבסוט ממני, אז שיקח אותי. איזה שטויות, אולי, אלוואי, זה עם ישראל. אחר לא ימדבר. מה ננסנו, הילך בתורתי, אם לא. חשבון נפש אדם צריך לעשות לעצמו. התייצבו, ראו את ישועת השם, עם ישראל נמצאים במעמד המרומם הזה, שהיה פעם אחת, עונם אחרי זה היה כמה פעמים בפורמט קטן, עם יהושע, שנבקע הירדן, עם רבי פנחס בן יאיר, אבל אף על פי כן, קריעת הים של ים סוף, ושכל מימות שבעולם בקעו, אז משה אומר להם, התייצבו את ישועת השם, כי אשר הייתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד עוד עולם. אבל מה זה התייצבו את ישועת השם? מה זה התייצבו? מה היה חסר אם משה היה אומר להם, ראו את ישועת השם, ראו את ישועת השם. כי אשר ראיתם את מצרים, אז כי אשר ראיתם, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. משה אמר להם, והאור החיים הקדוש מביא דבר דומה, שלא כמו אלה המשוגעים, ככה האור החיים קורא להם, אלה המשוגעים שחושבים שקריעת הים שמשה עשה זה בגלל שמשה ידע מתי יש שפל, מתי יש גאות, אז משה ניצל את הזמן בדיוק מתי הים, מתי יש שפל, ועל הדקות הוא מדד את זה, ושאתם תעברו ובדיוק המצרים. ומעניין שכל העשרה ניסים שהמדרש אומר, גם זה היה במקרה, ושמישהו היה שותה מים, היה צמא, היה שותה מים, נשאר לו חצי כוס, אין לו כוח לסחוב את זה, אז הוא שופך את זה, אז מה, אם אנחנו נשפוך פה תהיה שלולית,
שם ברגע שהוא היה שופך, אז היה, הכל נקפא, חוזר בחזרה, קפאו תאומות בלב ים. כל העשרה ניסים, הכל במקרה. משה אמר להם, קודם כל התייצבו. קודם כל, תתבונן. אחרי שאתה תרגע קצת מהסערת הרוחות שאתה נתון בתוכה, אז ראו את ישועת השם. אחרי זה תוכל לראות את ישועת השם. אין בעל הנס מכיר בניסו. יש פעמים שבן אדם הולך ככה והולך ככה והולך ככה, הוא עדיין לא תופס בכלל מה נהיה איתו. כשבן אדם מתיישב, אז תראה, איזה השגחה פרטית, איך הקדוש ברוך הוא חשב עליי? יש מישהו שחושב עליי. אני סיפרתי אולי, מי שחלק שמעו את זה, אני לפני חודש וחצי בערך, חודשיים, נסעתי ל... היה יום שישי, הייתי צריך לנסוע לרחובות. רציתי לנסוע לאדמור מקריית שינף. אז חשבתי לנסוע בבוקר מוקדם, ולא הסתייע לי. אז אמרתי, טוב, אני אסיים את מה שאני צריך לעשות. זה נסיעה של 20 דקות, 25 דקות מאשדוד לרחובות. ואיך שמה, לקרוא כמה פרקי תהילים ולחזור. נסעתי בערך ב-2 וחצי, ואני יוצא. יצאתי מהבית, אני כבר עשיתי יותר מחצי דרך, אני מגיע לחלק מהכביש, קטע מהכביש, המשטרה סגרה את שני הכיוונים. אין מה לעשות. הצטערתי, כבר נסעתי יותר מחצי דרך. איך אומרים, יש מניעות להגיע לצדיק? יש, פעמים קשה, רק שנייה. חזרתי בחזרה, והגעתי הבית. אמרתי לרבנית שרציתי לנסוע, והמשטרה חסמה את הכביש בשני הכיוונים. אז היא אמרה לי, טוב שהיא חסמה את הכביש, טוב שהלכת עכשיו, וזה קרה לך עכשיו ולא בחזור. אם אני הייתי נוסע מוקדם יותר, אז המשטרה הייתה חוסמת את הכביש בצד השני, ואז אני בלי ווייז ובלי זה, והייתי חוזר סמוך לשבת, הייתי צריך לחפש איזה יהודי ברחוב ולהיות אצל השבת. ככה, עקבו אותי מראש, צא מאוחר, הסגרו לך את הכביש, אבל זה התייצבו ורואה את ישועת השם. אתה במבט ראשון, חסמו לי את הכביש. כבר נסעתי, יותר מחצי דרך. למה עושים לי את זה? זה מה שאתה עושה למי שרוצה להתפלל. אז הוא יושב למעלה, מסובב את כל הסיבות. אבל אתה תהיה ביישוב הדעת, תבין את מה שהקדוש ברוך הוא עושה לך. גם זה בכלל. וזה ערב, הבוקר וצהריים, אדם יודע לקדוש ברוך הוא. ואז משה אומר להם, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וישאו. אומר המדרש, עד הוא דכתיב, צעקו והשם שמע ומכל צרותם יצילם. צעקו והשם שמע ומכל צרותם יצילם. מה המדרש רוצה להוסיף כאן? הגמרא אומרת, הגמרא במסכת תענית, הגמרא אומרת שגזרו פעם אחת תענית על הציבור. גזרו תענית על הציבור והם ישבו בתענית עד הצהריים. 12 וחצי התחילו לרדת גשמים. סברו כל העם, אמרו, אומרים כשם, הנה, השם שמע את התפילות שלנו. אז היה שם שמואל הקטן, אמר להם, לא, נכון, השם שמע, אבל זה עדיין לא שבח של הציבור. שנה אחר כך, או כמה שנים אחרי זה, שוב פעם הייתה עצירת גשמים, גזרו תענית על הציבור, עוד לפני שהם התפללו, כבר איזה גשמים, הם היו מבסוטים, תראה מה זה, תראה מקראו ואני אענה. אמר להם, לא, משל למה הדבר דומה? למלך שבא העבד רצה לבקש ממנו איזה משהו, עוד לפני שהוא בא, הוא טרק לו את הדלת, אמר לעבדים, תנו לו כל מה שהוא רוצה, רק שלא רוצה לראות אותו, שילך. זה שבח של הציבור. עוד לפני שאנחנו מתפללים, השם זורק לנו את זה ככה. אז מה זה נקרא שבח של הציבור? אומרת הגמרא, שיגידו משיב הרוח, תהיה רוח. יגידו מוריד הגשם, יורד גשם. עוד הם מדברים, ואני אשמע. עכשיו, כאן משה, ויאמר השם אל משה, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וישאו. מה זה מה תצעק אליי? תן, אני רוצה, חכה רגע, אני רוצה להתפלל. מה זה מה תצעק? אם מה תצעק, לא רוצה לשמוע אותך בכלל. אומר המדרש, לא, צעקו והשם שמע. הקדוש ברוך הוא אוהב לשמוע את הצעקות שלנו, את התפילות שלנו, השם אוהב לשמוע. נו, אז מה היה פה? כאן, מכל צרותם נצילם. כאן זה היה, מה לעשות? פה זה טיפול נמרץ פה, זה משהו דחוף מאוד. מסכנים, המצרים נושפים להם בעורף מאחורה, היה מקדימה, מסכנים סגר עליהם המדבר, הם לא יודעים מה לעשות, צעק השם, מכל צרותם יצילם, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהם יסבלו, עוד רגע, אז בשביל זה, יאללה, דבר על בני ישראל וישאו, עכשיו זה לא זמן לתפילה, עכשיו תגיד להם וישאו. ועם כמה הקדוש ברוך הוא, גם רגע אחד של איסורים, אם יהיה או לא יהיה, גם זה מחושבן. אנחנו נמצאים כבר בשבוע הרביעי של השובבים, סוגרים שבוע הרביעי של השובבים, השנה, השנה מעוברת, קיבלנו בונוס. מתנה מהשמיים, קיבלנו 8 שבועות. יש לנו עוד 4 שבועות לפנינו. אבל השבוע, ליל שישי,
כמו שכל שבוע יום שישי, יום שישי של שבבים, של הפרשיות האלו, זה זמן גדול, ואשרי הזוכה, אשרי האדם שזוכה. בדור שלפנינו היה חכם סלמן מוצפי, זכר צדיק לברכה. מור אבי הכיר אותו, גדל על ברכיו, מה שאפשר לומר. היה מתפלל בבית הכנסת אוהל רחל בירושלים, והוא היה שמש, הוא, חכם סלמן מוצפי, היה שמש, הולך ככה עם ברה, עם הקסקט שלו, מעיל, פשוט, היה קורא לעצמו השמש של בית הכנסת. פעם באו אליו כמה מישיבת פורת יוסף, אמרו לו, הרב, אנחנו רוצים לפתוח שיעור בקבלה, אנחנו רוצים שהרב ילמד אותנו. אז הוא אמר להם, מי אמר לכם בכלל שאני מקובל? זה דבר ראשון. טוב, זה בדיחה באמת מעניינת. מי אמר, אם הוא לא, אז מי כן? היה מכוון גדול. ועוד דבר שני אמר, אם כבר, לא עושים את זה במודעות ופרסומות. זה כבוד אלוקים מסתר דבר. הגמרא אומרת, חמוקי ירחייך, מה ירח בסתר, אף דברי תורה בסתר. זה דברים שהם כבוד אלוקים בשקט, לא ניתן אלא למצניעיהם. אבל הוא היה בימים האלו של השובבים, היה עושה תיקונים גדולים, היה מתפלל הרבה, מתפלל על כלל ישראל. וכשהיה יורד שלג, היה עושה גלגולי שלג. לא היה מבטר. יש גלגולי שלג, גלגולי שלג, זה צריך לעשות את זה באישון לילה, שלא יראו. למה? כי הוא צריך לפשוט את כל הבגדים שלו, כמו תבילת מקווה. ככה הוא צריך לעשות את זה. אז הוא היה צריך לחכות באישון לילה, שכולם הלכו לישון, והוא ילמד את הכוונות. יש כוונות מיוחדות של גלגולי שלג, ילמד את הכוונות, ויעשה גלגולי שלג. יש כולה אחרת שעושים, לא במקום גלגולי שלג, לשפשף שלג בידיים ככה, וגם אתה סובל קצת, זה קר, זה לא נעים, זה כעין, זה אחוז אחד. אבל העיקר התיקון, זה מי שזוכה, מי שיודע, אנחנו לא מבינים בזה כלום, אבל ככה הוא. שנה אחת, אמרו בתחזית של המטאורולוגים, עומד לרדת שלג. הלילה הזו עומד לרדת שלג, והוא כבר היה מבוגר. וזה היה עלול להזיק לו לבריאות שלו. אשתו הרבנית, היא החליטה, היום אין גלגולי שלג. הוא ייכנס לבית אחרי תפילת ערבית, אני נועלת את הבית, שמה את המפתח אצלי, חלומות. אתה תחשוב מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא צפה למעשה. אבל אין גלגולים. אתה אחר כך תתגלגל במיטה, אחר כך תיפול למשכב. ככה חשבה. טוב, אחרי תפילת ערבית, הרב התעכב. אז כנראה היה צריך ללמוד את הכוונות, לשחזר את הכוונות, לרענן קצת את הזיכרון, וחזר הבית. חזר, הרבנית, איכשהו נכנס, סגרה את הדלת, לקחה את המפתח, שמה אצלה בכיס, אמרה לו, בואו נשב, נאכל ארוחת ערב. בסדר, ישבו, אכלו ארוחת ערב, אחרי זה הלכו לישון. באמצע הלילה, היא שמה את המפתח מתחת הכרית שלה. באמצע הלילה, היא שומעת אותו שהוא קם, ומסתובב, הולך ליד הדלת, דלת סגורה. דלת סגורה, חפש, איפה המפתח? איננו, היא מתעוררת. סלמן, מה אתה מחפש? מחפש את המפתח. לא, היום אתה לא יוצא. אתה לא תעשה גלגולי שלג, זה מסוכן לך. הוא שתק, לא אמר כלום. ישב בבית, למד שמה, והיא לא פתחה לו את הדלת עד שהיא כבר ראתה שכבר זהו, עומד לנץ החמה. אז היא שחררה אותו, כבר הייתה בטוחה, כבר עכשיו אנשים יסיב לנץ, לתפילה בנץ, הוא לא יעשה, זה לא יפה. חזר מהתפילה, הוא רגוע, והיא ככה מבסוטית, אומרת לו, הפעם סידרתי אותך, איך זה שאתה ככה מהר בקלות שתקת לי, ולא... אז הוא אמר לה, את האמת אני אגיד לך, שאני עשיתי גלגולי שלג. היא אומרת לו, הוא אמר לה, כן, אתמול אחרי תפילת ערבית, את חשבת שאני נשארתי בבית הכנסת ללמוד, את כל זה אני כבר יודע. אז אני הלכתי אחרי הביתה, הייתה להם בת, אני הכרתי את הבת שלו, הם קרובי משפחה שלנו, למדתי עם הבן שלה. אמר לך, לבת הייתה לה חצר אחורית, מוסתרת, שקטה, היה שם שלג, עשיתי את שם את כל מה שאני צריך, כי אני ידעתי שאני כשאני אגיע לבית, תנעלי לי את הבית. אז אני סידרתי אותך, לא את סידרת אושי. אבא שלי היה חצפי. כן, זה אבא שלו. אבל כמה היה אוהב ישראל גדול, היה עושה הרבה תפילות למען עם ישראל. לא, אלוה שלו הייתה לפני חודש, בידיים טבעת. הוא היה עניין מרות כזה. הוא היה גר בתחלה בבית הכנסת, משהו כזה, בתחלה.
הוא בעצמו יכול להיות. לא, לא, הוא לא, בכוונה היה גר שם. אין לו בית, לא קשור. היה לו בית. אני זוכר ש... אבא שלי ראה אותו, מתפלל קבר בבית הכנסת שלו שם. אבל אלה חכמי ישראל ידעו להכיר ולהעריך את הזמן הזה שאנחנו נמצאים. ברוך השם, השם זיכה אותנו כבר, זה השבוע הרביעי, שמרבע ל-12 עד 12 וחצי, רבע ל-1, פחות משעה שאנחנו כאן נאספים. השבוע בלי גלגולי שלג. בלי גלגולי שלג, אין כאן שלג. כבר נאספים, קוראים את התהילים המחולק עם סדר של התיקון היסוד של הבן איש חי. אשרי הזוכה, אשרי הזוכה, יש לנו בדרך כלל 6 שבועות בשנה. השנה יש לנו 8, 4 כבר מאחרינו. ברוך השם, זכינו שיש לנו, ברוך השם, מניין, כבר היה לנו מניין ויותר כל שבוע. החכם לב ייקח מצוות, אשרי הזוכה, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו ויקבל את התפילות שלנו ברחמים וברצון. נזכה בעזרת השם לראות בגאולה הקרובה במהרה בימינו, אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר,